לא ניתן פה דרשות כי אתם רוצים להמשיך על כנפי הרוח. אנחנו ננגן ניגון שדיברו אותו פה בצפת לכבוד שבת, ואנחנו בטוח שרים אותו בכל אחד מהבתים שלנו בערב שבת. מישהו עולה בדעתו? איזה ניגון שרים? ניגון צפתי ששרים אותו בכל בית? כנראה לא בכל בית. אחד אותי? אז קדימה. אחד אותי לקראתך